עורך דין אורן טסלר. בבקשה. שלום אדוני. בקצרה בבקשה, כי אנחנו חייבים להשאיר זמן לתשובת הלשכה. הייתי פה ב-2016 בוועדת חוקה, העניינים היו די שונים, זה היה דיבור על אחוזי מעבר. אני יכול לומר לאדוני שאני מאותם שנים גם מעביר קורס הכנה וגם מייצג את המתמחים האלה בבית משפט. וב-2017 למעשה שינו את המתכונת. שינו את המתכונת על מנת להקל על המתמחים, אבל מסתבר שבשינוי המתכונת מה שקרה, שנתנו לוועדה הבוחנת או הלשכה, כל אחד יחליט מי אחראי פה על הזנת הציונים, נתנו להם למעשה שליטה סובייקטיבית להעניק לכל מתמחה ציון מסוים. עכשיו, גם אני יכול לומר לי אדוני שאני הופתעתי לפחות עד השנה האחרונה, הייתי תמים, חשבתי שבאמת יושב איזה בודק, מזין את הציונים, נותן בדיקה במטלה, הוא שולח את זה ללשכה, והלשכה אולי מזינה את הציון שלו. ואז הגיעה לי מטלה לפני 2 מחזורים, שאני גם פניתי עם זה ללשכה ולא קיבלתי עד היום מענה, גם במייל וגם באמצעות בית משפט, ולמעשה מתגלה דבר מצמרר, לפחות מבחינתי, שאני רואה שהציון שהוענק בערר, זה למעשה פעולת העתק ההדבק לציון שהתקבל במטלה בבדיקה הראשונה. עכשיו, אני לא מדבר על עניין הבדיקה, אני רק רוצה להראות לכבודכם, שאם הדבר הזה קרה, זאת אומרת שיש פה מעורבות של יד אדם. כי א', לא יכול להיות שיהיה אותו בודק בבדיקה השנייה, כי זה נוהל, ודבר שני, גם אם זה אותו בודק, אין סיכוי בעולם שאותו בודק יצליח לכתוב אותו דבר כמו שהוא כתב בפעם הראשונה. כלומר, יש פה בתהליך הזה של בדיקת העררים, שהוא מגיע ללשכה, יש מעורבות כלשהי של יד אדם שעושה משהו. והנוהל הזה לא חשוף. אני מבקש מכבודכם לבקש מהם את כל הנוהל, איך הדבר מגיע לבודק ואיך הוא חוזר ללשכה עד הזנת הציונים וקבלת הציון. עכשיו זה רק דבר אחד ממה שיש לי. יש לי פה ערימה של דפים שאני גם לא אספיק לדבר עליהם. יש פה דוגמאות לבוחן שפשוט מחליט לשבת בבית, הוא מחליט לשבת בבית ולתת לאותו נבחן שישב ולמד 3-4 חודשים, איפה זה הבדיקה של... לא, הוא מקבל על זה כסף, כן? הוא לא עושה את זה בחינם ולא בהתנדבות, הוא פשוט מחליט לתת 0 נקודות לבן אדם, 0 על מטלה כזו. הגשנו ערר, ובערר הבודק השני החליט לתת 8 נקודות. כמו הפערים מאוד גדולים. עכשיו שגם עם הציון הזה, גם עם 8 אני לא מסכים. הנקודה ברורה. אבל נניח, רגע, שאני מסכים עם הציון של 8, משפט אחרון. למה אין בבדיקות האלה לא רשום פה מספר סידורי לבודק? שאני לפחות, שאני בודק, שאני אוכל לבוא ללשכה ולומר להם בודק מספר 5, יש לו מגמה מסוימת. הנקודה ברורה. תודה.